התחיל את טוב, שלום חברים. אני אברהם פדרמן ואיתי קוגן ואנחנו בארץ. בצחוקיה. טוב, אז אין לנו גם על מה לצחוק, אל תיגע לי בלומילום. לומילום, גומילום, לא יודע איך להגיד את זה, סתם דבר חרא. לא משנה. תשמעו, אני לפני כמה דקות, בואו נחזור לזמן שאני הייתי קטן וקיבלתי מקום שלישי באשקלון להיות הילד הכי חזק בקרב. תראה להם את המדליה, אלו. רגע. חכו. תן, אני אראה להם. תן למסך. תן את המדליה. זה מדליה. הנה. קיס זה בקרטון. אז בואו נחזור לזמן. איתי קוגן לשגרה. טוב, סליחה. איתי כבר לשגרה. כן. קבל את המדליה. רגע, תעשה לי את זה. שלום, ברכותיי. זכית במקום השלישי אלוף העולם בקראטה לילדי בני 10. אנא, לכבוד הוא לי לתת לך מדליה זו. תודה. ועכשיו, תסתכלו. תראו איזה קסם. תראו איך זה נעלם. ותסתכלו עוד קסם. הנה. אבל אכלתי את זה. זה השנייה שלי. רואים מדליה? זה השנייה, כן. אני אעשה לכם עכשיו קסם, תסתכלו. רואים מדליה, הנה מדליה. בום, מדליה. תודה. תשמעו איך הוא צוחק. רוצה היום אחי בקפה 3 בלילה. לשתות קפה, לא תודה. זכר קוקו? אז תקלו. אני אגב. הוא עכשיו יוצאים ביתו. נעצור אחד כמו תרנגולת. טוב, שלום. והוא דופק אותי עוד פעם. פעם אחרונה. חבר, פעם אחרונה דפוק אותי. עוד פעם. יואו, היה כואב.